זה מישהו שתגרום לך לאהוב את כל הדברים שאתה לא אוהב בעצמך. או בחיים. בסוף, אני צודק או לא צודק? כי אם היית אוהב את עצמך עם המוזיקה עד אינסוף, מה אכפת לך מה היא חושבת על המוזיקה? ויכול להיות שהיא גם לא תאהב את המוזיקה שלך, ואז צריך לשאול יותר גדוע, מבין? אבל בסוף, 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 אתה, יש לך רשימה של כל הדברים שאתה לא אוהב, ואתה רוצה שתבוא מישהי ותגיד לך, אני אוהבת אותך עם זה. עכשיו, בוא ניקח את המוזיקה. למה אתה לא אוהב את המוזיקה? אתה לא שם לא אוהב. לא, למה אתה לא חושב, למה אתה לא מספיק אוהב? לא מספיק? כן, לא שאתה לא שונא, אבל למה אתה לא אוהב את זה מספיק? כי? כי אני לא יודע אם זה מספיק מיוחד, להשקיע בזה. אז בוא אני אגלה לך את התשובה לנושא הזה, תקשיב משהו מסוים. מצד האמת, עם מישהי ובלי מישהי, אתה לעולם לא תאהב שום דבר בשלמות. למה? כי בכל דבר יש חיסרון. זאת האמת. אתה לא אוהב את המוזיקה מספיק, כי יש בה חסרונות. כי היא יכולה להיות טובה יותר. כל דבר יכול להיות טוב יותר. כל דבר, גם אם אתה עושה מוזיקה הכי טובה, מקום ראשון, אבל יש יותר טוב. אתה יודע שיש יותר טוב. גם אם כולם אומרים לך זה הכי טוב, אתה אומר, אבל אני יודע שיש יותר טוב. אני יכול לעשות יותר טוב. נכון? תמיד, תמיד אתה מציב על עצמך רף יותר גבוה. ולכן גם אם כולם יאהבו אותך, אתה אומר, אבל אני לא טוב לי עם עצמי, כי אני רוצה יותר טוב. עכשיו, הדבר הזה קיים עם זוגיות ובלי זוגיות. הסיבה שאתה לא אוהב, לדוגמה, את המוזיקה, זה כי יש בה חסרונות. והאמת היא שבאמת יש במוזיקה שלך חסרונות. זאת האמת. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה למצוא מישהי שתשכיח ממני את זה שיש לי חסרונות, שתגיד לי שהחסרונות הם טובים. שתגרום להסתכל על חצי כוס המלאה. אבל למה זה לא יעזור לך? כי תמיד תהיה גם חצי כוס ריקה. מה יקרה? נגיד שאתה מכיר מישהי, והיא אוהבת אותך והכל, בסדר? והיא אוהבת את המוזיקה ואוהב הכל. עכשיו, אחרי חצי שנה, שנה שהתרגלת, מה יקרה? אתה פעם תרגיש ריקנות. תרלף. נכון או לא נכון? נגיד שהיא תאהב אותך, כל מה שאתה רוצה היא תאהב אותך, אני אוהבת אותך בזה, אוהבת אותך בזה, אוהבת אותך בזה. מה יקרה אחר כך? לא פעם תגיד, כן, אבל אני לא אוהב את עצמי, אבל אני רוצה יותר, אבל למה אני לא עושה מספיק טוב? היא תגיד לך, אבל מה אכפת לך? אבל אני אוהבת אותך. אתה תגיד, אבל זה לא עוזר לי, אני רוצה יותר טוב. נכון? ככה זה עובד בעולם. תבדוק, תראה, יכול להיות שעוד לא הגעת לזה, יכול להיות שעוד לא הגעת לזה, אבל מאחר שמצד האמת, מבחינה אובייקטיבית, יש חיסרון בכל דבר בעולם, לכן תמיד יהיה לך רצון לתקן אותו. הבנת? כן. מה הבנת? תסביר. שאיפשהו גם לא משנה מה יהיה, תמיד אני רוצה יותר... ואם אתה תכיר מישהי, והיא תאהב את המוזיקה שלך, וגם אם כל העולם יאהבו את המוזיקה שלך, וגם אם זה יגרום לך לאהוב את המוזיקה שלך, בסדר? אבל אחרי תקופה מסוימת אתה תתרגל לזה, זה שעמם אותך, ואתה תגיד לא מספיק, אני רוצה עוד יותר טוב, אני רוצה שגם הג'וקים יאהבו את המוזיקה שלי. ככה זה עובד. וזה לעולם לא תגיע לסוף, כי אין לזה סוף. יפה, עכשיו, זה הבנו? אז מה עושים בקשר לזה? יפה, עכשיו מה עושים בקשר לזה? כן, לפני עושים. הוא לא בא הרבשה שם. אתה מסביר לו מה יקרה? אני כבר אומר לו, צופה לו את העתיד. כן. אבל הוא חושב שפה... חושב שאם יהיה לו יהיה טוב. כן. נכון, אני מסכים. הוא מסוגל להתנתק מזה, כפי כמה שהוא מבין את שמה שאני אומר נכון. ככל שהוא מבין אותי יותר טוב, ככה הוא חווה את זה. נניח אתה לא מבין. מה? נניח, לא עליו, נניח עליי. נניח אני בכלל לא הבנתי. קודם כל, אין דבר כזה, בכלל לא הבנתי, תמיד מבינים קצת. קצת הבנתי, אז עדיין מהרגשה שלי... אז בשאר שלא הבנת, את עדיין חושבת שאם יאהבו אותך, יהיה לך יותר. נכון. נכון, זאת האמת. ואז את תמשיכי לחפש, ותראי שזה לא עובד, ואז תאמיני, תגידי, חבל שאני חשבתי לא קודם. נסים כל הלב. תראי, עד בסוף, תראי, יכול להיות שבחיים האלה לא תגיעי לתובנות שלי. את יודעת למה? כי יכול להיות שלא תחיי מספיק. אבל אם תחיי מספיק, בטוח תגיעי לתובנות שלי. אין דרך מילוט. אם אני נותנים לך עכשיו 1,000 שנה, 2,000 שנה, 3,000 שנה לחיות, בסוף תמציא את כל האפשרויות, ותגיד לי, טוב, הבנתי שאתה מתחסר לי, מה עושים מעלה? אבל אני, אנחנו לא באותו אישור. אני מבין
מבינה מה שאתה אומר ומקבלת את זה. אני שואלת אותך מה עושים אם בחוויה שלי הנוכחית מבינה רק קצת ממה שאתה אומר, ומה שאתה אומר לא עוזר לי אישית. מתבוננים במה שאת מבינה, וזה גורם לך להבין יותר. זה תוסף אותי לזה. כשיש אמת ושקר, כשיש אמת ושקר, אם את מתבוננת יותר באמת, שואלת שאלות, מה שאנחנו עושים עושה, למה, למה, מי אמר, למה, למה, מי אמר, בסדר? דיינו, נגד אמונה, בעד הבנה, בסדר? מתבוננת, בסוף מעצמו את מגיעה לזה. לא באתי את השאלה. היא שאלה איך היא יכולה לחזק אצל עצמה את החלקים שבהם היא לא מבינה אותי מספיק. זה מה שהיא שאלה. טוב. עכשיו הגענו לשאלה. אני רוצה משהו להגיד. אמרת בעצם, אוקיי, נגיד, אתה רוצה מוזיקה אחרי זה שהצמחים ירצו, ושככה זה עובד. בעצם השאלה יותר מהותית היא, איך בעצם אני אוהב את החיסרון? זה באמת הפתרון. או, או, או. זה השאלה המהותית. או איך תיפטר ממנו. מהרצון למה? זה אותו דבר. או איך תיפטר מהחיסרון. או איך אני אוהב אותו. זה לא בסדר. אתה אוהב אותו, אתה נפטר ממנו. יש לנו, הגענו להבנה שהיא הייתה ההבנה הראשונה. הגענו להבנה שהיא הייתה ההבנה הראשונה. שיש חיסרון. שבכל דבר יש חיסרון. איך שצורק את הגלגל, ולעוד הבנה שרציתי להביא אותו, שגם תהיה לזוגיות, והיא תאהב אותו והוא יאהב אותה, בסדר? אחרי תקופה מסוימת, תהיה שחיקה. אם אתה זוכה בלוטו, אתה אוהב את החיים, איזה טוב אלוהים, וזה, בסדר, אחר כך זה משעמם לך. ככה זה בכל תחום. ככה זה, זה לא... בכל תחום, זה לא חדש, יהיה לך אהבה, אחר כך יש שחיקה, תבדוק דרך סביבך ברחוב, תראה כל אלה שאהבו, תראה מה קרה לך. זאת אומרת, הרגל מסתובב. זה כמו שאומרים, הרגל מסתובב. לא, הוא לא בקטע, זה מסתובב, הוא חוזר על עצמו. ההיסטוריה חוזרת על עצמה. פעם היית מרוצה, גרמת על המרוצה, לא משנה, רק דחית את זה יותר מאוחר. כמו רעב, אתה אוכל, אתה יודע מראש... אין שינית משהו מהותי בעצם. נכון. תפיסה, נגיד, אתה אוכל, אתה יודע מראש, עוד כמה שעות ירד עוד פעם. יפה. עכשיו השאלה, אז זאת אומרת, קודם כל הגענו להבנה שבכל דבר יש חיסרון, וזה באמת ככה. מה החיסרון שיש בנייר הזה? שהוא לא אפשר לכתוב איתו, שאי אפשר לשמור מהגשם שהוא יגיע לגשם. שהוא לא אדום. לא, למה הוא לא שווה? הוא לא שווה כי יש פה חיסרונות. ומה החסרונות שלו? שאין לו את שאר הדברים. זה לא יפה. עכשיו השאלה היא, זה מה עושים עם החסרונות? זאת השאלה. מה את אומרת? את הבנת, תסבירי עד כאן מה הבנו. כן, שלכל דבר יש חיסרון. זה נכון, ובסוף, בסוף, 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 הוא מחפש משהו שמלא לו את החיסרון. כן. אני חושב שאולי דבר אחד שאפשר לעשות עם החיסרון זה באיזשהו מקום לדעת שהוא קיים, זה צעד ראשון. בוא נעצור פה שנייה, למה לדעת שהוא קיים? כי אם לא תדע שהוא קיים, הוא ירדוף, הוא יזכיר לך שהוא קיים. או שתגיד לו... אפשר לזה נמצא, זה נראה כאן. אני חושב שאני... כן, ואני מבין מה אתה אומר, ואני חושב ב... שנייה, תעצור. אם היית כל כולך מבין שבכל דבר יש חיסרון, אז לא כל כך היית נעול, זה שאתה רוצה למצוא מישהי. מה אתה כל כך רוצה למה? אם היית יודע בטוח שבעוד שנה אתה תרגיש לך כמו היום, היית גם... לא, אבל אז יהיה לי יותר טוב. עוד לא באמת הגעתי למצב. אם היית בטוח ב-100% שלא משנה איך צריך את הגלגל, תמיד יהיה חסר לך משהו, ובאותו מידה אפילו, כי אתה מתרגל, אז למרות שאם הוא יכיר מי שיהיה לו יותר רע מהיום, למה? בוא נדבר על זה שנייה, למה אם הוא יכיר מישהי ויואב אותה? אז אחר כך כשיהיה לו רע, יהיה לו רע יותר מהיום, מסיבה פשוטה. כי היום הוא יכול לברוח, לחשוב אם יהיה לי מישהי, יהיה לי יותר טוב. אחרי שתהיה במישהו ורואה שזה לא יותר טוב, אז הוא אומר, רגע. אין לי לאן לברוח. אין לו לאן לברוח, זה יותר חמור. היום אתה עוד יכול להשלות את עצמך. יש לך רקנות פנימית, אתה אומר, כן, אבל אני מכיר מישהי לי טוב. אתה לא צריך שאתה מכיר מישהי, והיא הכי אוהבת אותך, ואתה הכי אוהב אותה, ואתה מרגיש רקנות פנימית. אתה אומר, מה אני אעשה? זה מה שקורה בדרך. זה מה שקורה, לא בדרך, זה לא קורה בדרך, זה קורה תמיד. אבל מה זאת אומרת, אבל יש אנשים שאין להם. רק למי שחושב אותך. תרכז. תמיד שאתה מקבל את מה שאתה רוצה, אתה מרגיש יותר מאשר קודם. אחרי. זה אצל כולם? תתרכז. כשחסר לך משהו ואתה מקבל אותו, אתה מרגיש טוב.
בסדר? אחרי שאתה מתרגל אליו, אתה חוזר להרגיש רע. אבל תמיד הרע יותר גדול, הרקנות תמיד יותר גדולה. אבל אתה בעצם אומר שרוב רובם של אנשים... לא רובם, אנחנו שאנחנו מדברים... יש להם את הרקנות כזאת, פעם רוצים לומר שיש להם רקנות? אתה לא יודע את זה, אתה לא יודע את זה. תראה, אני לא מסופתח, לא אומרים כל השנים שלהם. אז אני אומר לך שכן, תבדוק כולם. כל מה שהם עושים זה למלא את הרקנות שלהם. מביאים ילדים כי רקני להם החיים. כועסים על הילדים כריקני, אוהבים את הילדים כריקני, כל מה שעושים כריקני. תבדוק את זה, תבונן. אומרים שהחיים שלהם לא רקניים כי הם רקניים. אומרים, למה אתה אומר שהחיים רקניים? לא רקניים. אמרת שכדאי לא להאמין בו? כי זה בא מתוך רקנות? אני חושב שכדאי שתבין את המנגנון. אנחנו מתעסקים להבין. עוברים דירה כל כמה זמן. כועסים על אלה שעוברים דירה. החיים רקניים, אז הם לא מסוגלים להיות מלאכים. לא, השקפים רק היום שיגיד להם מה לעשות. אז איפה נקודת האור פה, כאילו? אם אנחנו מדברים פה על דברים שהם שליליים, כאילו, וכולם יש להם רקנות, נקודת האור נמצאת בחוץ בשמש. אבל בצד השני של כדור הארץ. עכשיו שזה... אנשים שרקנים להם בחיים, אז הם כל כמה שנים עוברים דירה. אבל אנשים שרקנים להם בחיים, מצד שני, הם גם לא אוהבים אנשים שעוברים דירה. כי אם החיים שלך לא רקני, אז גם טוב לך פה, וגם טוב לך אם מישהו רוצה לעבור דירה. אבל אם רקני לך, אתה אומר, מה, אין לי כוח לדברים האלה. נכון? כי אתה רקני, אתה אומר, מה, זהו, מה, עכשיו נעבור, מה יצא לי מזה? אבל אם היית מבין מה טוב בכל דבר, אז גם טוב להישאר פה, ולא לעבור, אבל גם טוב לעבור. בגלל שרקני לך, אתה לא רוצה לעבור. אז לא לכולם יש רקנות, אתה לא אומר שלכולם יש רקנות. לכולם. תמיד. אבל יש אנשים שיש להם מה לדוגמה? רמה כזאת כנראה, ויש כאלה שהם כן יותר מבסוטים ומרוצים מהחיים ומה... תראה, השאלה היא זה ברגע נתון, השאלה היא ברגע מסוים כמה זה מתבטא אצלך. אבל זה תמיד כאן, זה כמו רעב. אתה תמיד רעב, הגוף שלך תמיד צריך אוכל. השאלה כמה אתה רעב עכשיו. תסיים את האוכל, תהיה רעב עוד פעם. תהיה סביר, תהיה רעב עוד פעם. ככה זה חוזר על עצמו. אבל מאוכל אתה לא מצפה שמלא לך את כל הסובה. למרות שאיכשהו אתה כן מצפה, אבל אם אתה ממש בטוח שזה ימלא לך את הפתרון, לפתור לך את הבעיה, ואחר כך אתה רואה שזה לא פתר, אז אתה עוד יותר בדיכאון. ככה זה עובד, תשאל אנשים מצליחנים שנכנסו לדיכאון, למה אתם בדיכאון? תגידו לך, כי גילינו שכל מה שאמרו לנו שיעזור, לא עזר. יעזור, מה זאת אומרת? בפסיכולוגיה אומרים? לא, בחברה. בחברה שלנו אמרו, אם תצליח להשיג את זה ואת זה ואת זה, יהיה לך טוב. ואלה שהצליחו להשיג, והיה להם טוב, ונכנסו לדיכאון, הוא יותר גדול מאשר של אלה שעוד לא השיגו. כי הם כבר יודעים שזה לא הפתרון, שהפתרון לא עובד. אבל הם מרגישים שהם בזבזו זמנם. נכון, נכון. גם. אבל לא אכפת להם בזבזו זמנם, פשוט אין להם פתרון מה לעשות עכשיו. הם לא יכולים תרופה. הם לא יכולים לברוח לשום מקום. אני חושב לגבי מה שאמרנו לפני זה, שפעם מישהו אמר לי, שוחחתי עם מישהו ברמן, הוא אמר לי, אנחנו כאן כדי להתפתח. כאילו להתפתח. ברמן אמר לך את זה? לא, הוא סתם אמר, לא חשוב מי זה. לא חשוב מי זה, הוא היה סקיש. זה לא משנה אם הוא ברמן או לא, זה סתם דוגמה, זה מישהו שהייתי ידיד שלו, והוא בחור אינטליגנטי. נו, מה זה משנה? תתקדם, אמר לך שאנחנו יודע להתפתח, ו... זהו, זה כאילו לגבי החיסרון, זה כאילו... תקשיב. אתה עכשיו לוקחים אותך למחנה עבודה. תמיד חלמתי על זה. לוקחים אותך למחנה עבודה ומעבידים אותך בפרך. כל פעם שאתה מסיים לבנות את הבניין, הורסים, אומרים לך תבנה מחדש. אתה אומר, למה זה נותן לי? אומרים לך זה כדי להתפתח. מה אתה אומר? אתה אומר, כן, טוב מאוד, זה להתפתח, אז זה... לזרום. להתפתח לאיפה? להתפתח למה? איפה זה נגמר ההתפתחות הזאת? לא, רק... להתפתח לאן? עד המוות... אולי משהו שהוא להשכלה, ללמוד. והיית בתור רוחנית. יש לזה סוף? אני... כי אם אין לזה סוף, מה זה נתן? אני לא טוען אם יש לזה סוף, לא מדבר על זה עכשיו. מה זה משנה התפתחות רוחנית או לא רוחנית? בתכלס, אם בסוף אתה תמיד רוצה יותר, אז מה זה נתן לך? אני לא אומר שאתה תמיד רוצה יותר, אני לא אומר. אבל תבדוק את זה, אבל כל בן אדם תמיד רוצה יותר. אתה מכיר, אתה עכשיו, אתה. אם אתה עוצם את העיניים, אתה יכול לדמיין דבר אחד, שאם יהיה לך אותו לא תרצה יותר? אתה. איזה דבר? זאת אומרת, אם אתה נותן לי את זה, מספיק לי, לא רוצה יותר. קשה, אולי זה טבע החיים.
זה טבע החיים. אבל מאחר שזה טבע החיים, לכן לא יעזור לך שיהיה לך יותר קיבור. מה הפתרון? הפתרון זה קודם כל להכיר את המציאות ולא להתחמק ממנה, כי אם תנסה להתחמק, היא תרביץ לך. קודם כל, דע. החיים זה שכל מה אנחנו רוצים יותר ויותר ויותר. קודם כל תכיר בכך, קודם כל תכיר בכך. ומה עושים? יפה. עכשיו מפה אנחנו נכנסים לעמוקים, צוללים. עכשיו בעיקרון, השאלה היא זה למה בן אדם חווה חיסרון בדברים. זאת השאלה. זאת אומרת, אתה אומר מדובר פה בתופעה כללית, אבל היא תמיד ביסודה. זאת אומרת, היא נובעת בחשיבה מעוותת ולא נכונה. משהו כזה. טוב, עכשיו בואו ניקח דוגמה. שכל אחד יביא דוגמה למשהו שגורם לו לא לאהוב את עצמו מספיק, לא לאהוב את החיים מספיק, שזה בעצם שהוא רואה חיסרון במשהו. כי אם לא היית רואה בעצמך שום חיסרון, אז היית אוהב את עצמך, אז לא היית צריך שאהבו אותך. וזה הסיפור כולו. אז שכל אחד ימציא משהו שהוא חושב שזה סיבה שבן אדם לא אוהב את עצמו. אתה, כן. אני, את האמת, רק את האמת. רואה איזה ביזיון בעצמי שאני לא שלם. הכוונה שיש לי חסרונות, זה מבזה אותי. אוקיי, אז מה החסרון? תגדיר אותו. עצם זה שאני מרגיש חסרון, או שלא הכל כרצוני. הבנתי, הבנתי, נו. הוא אומר שהחסרון שלו, בעיניו, זה שהוא חושב שיש לו חסרונות. תראו, בואו נתקדם כבר לשלב הבא. בסופו של דבר, החסרון, זה נובע מכך שאתה חווה שיש משהו שהוא נגד רצונך. כי אם אתה רוצה את זה, זה לא חסרון. נכון או לא נכון? כן, זה מה שעשיתי. המהות של החיסרון אתה מבין שזה זה שאתה לא רוצה אותך. החיסרון? דוגמה. עכשיו, ולמה אתה לא רוצה אותו? עכשיו אני אקדם לכם גם קדימה בתכלס. אין שום דבר שאתה יכול לרצות אותו. באמת בשלמות, למה? תראו, מה אמרנו? למה בן אדם חווה חיסרון? כי הוא לא רוצה את זה. אבל, ולכן הוא חווה חיסרון, בגלל שהוא חווה חיסרון, אז הוא לא אוהב את זה, אם הוא לא אוהב את זה, אז הוא צריך שמישהו יגיד לו, בוא תאהב את עצמך עם זה, אבל זה לא עוזר, כי יש חיסרון, אוקיי? עכשיו, למה אתה לא רוצה את זה? עכשיו, השאלה היא, האם בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא ירצה את כל החיסרונות שיש בעולם, או שלפחות שהוא יוכל לרצות אותם, לא שהוא רואה לרצות אותם, לפחות שתהיה לו אופציה להגיד, אני יכול לבחור לרצות את החיסרון. לדוגמה, בוא ניתן לכם דוגמה, קחו דוגמה. זה נגיד חלק ראשון, בסדר? אוקיי, יש לנו עוד חלק שני. עכשיו, בכל ספר יש חיסרון. מה החיסרון של חלק ראשון? עכשיו, השאלה היא, זה האם הבן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא יאהב את החיסרון בשלמות. כי אם לא, אתה תמיד תחווה חיסרון. איך שלא צורם את זה? אם סוגיו, בלי סוגיו, לא משנה מה. בוא נגיד. זה שיש את האפשרות הזאת, האפשרות הזאת, כן? על ידי חצי כוס מלאה, זה אפשר? אני לא יודע. לא. למה לא? זה אפשרי, תראי, חצי הכוס המלאה זה יעבוד לך, אם תסתכלי רק עליה. אבל אז כבר לא חצי כוס מלאה. זה מלאה לגמרי. כן, יפה, לכן זה לא עובד לנו, חצי כוס מלאה. כי תמיד ילך את הרגע, אבל יש גם ריק, בסדר? בואי נניח שיש בזה יתרון. את אומרת, בואי ננסה להגיע למטרי. יש לך רצון לקרוא את מה שיש פה ומה שיש בחלק 2. בסדר, עכשיו... את אומרת, בוא נסתכל על חצי הכוס המלאה, שיש פה את מה שיש בחלק הראשון, נכון? בוא נסתכל על השני. לא, בוא נסתכל פה על זה שיש בזה את מה שיש בחלק הראשון. עכשיו, מה זה נקרא חצי הכוס המלאה? עכשיו נסתכלי. יש לי עוד דוגמאות. טוב, בוא נדבר על זה. כן, עוד דוגמאות על זה. למשל, שאיזה יופי... לא, לא, בוא, חצי. שיש לו את היתרונות של החלק הראשון. אוקיי. עכשיו, תמיד בתוכך יש רצון גם לחלק השני. לכן את אף פעם לא יכולה... תקשיבי עד הסוף. לכן את אף פעם לא יכולה להגיד, אני יכולה לחוות שלמות מחלק א', כי בתוכך יש גם רצון לחלק ב'. עכשיו, מתי כן תחווי שלמות בחלק א'? אם כל הרצון שלך, אם כל מה שתרצי, יהיה רק את חלק א', אז תחווי שלמות בחלק א'. אני לא אמרתי שאת יכולה, אמרתי לעיקרון. אם תצליחי להגיד, אני רוצה רק חצי כוס מים, אז היא שלמה, היא בחצי. השאלה אם את באמת רוצה רק חצי. כי אם את רוצה רק חצי וממלאים לך יותר, יש בזה חיסרון. נכון? תקשיבי, כל זמן שאת רוצה יותר מדבר אחד, תמיד תרוויח חיסרון. נכון.
כל דבר שאני מסתכל, אם יש לך שני רצונות, אז אלא אם כן, כל מה שאת רוצה יש בדבר. עכשיו, את צריכה להגיע למצב שכל מה שאת רוצה יהיה בדבר מסוים. אבל שום דבר לא יכול להיות בו, אפילו רצון אחד שלם לא יכול להיות בו. למה? למה? בחיים? לא, שני שם. אין שום דבר בעולם שאתה יכול לחוות בו. כי בסופו של דבר, אני, זאת אומרת, אני רוצה דבר מסוים, אבל בשום דבר אין שום דבר בשלמות. אוקיי. זאת אומרת, גם אם נאמר אני רוצה רק את זה, אבל מה שאת רוצה בזה, לא יכול להיות בזה בשלמות, כי זה לא שלמות. כי לא משנה מה את רוצה, אבל שלמות אין בשום דבר, כי זה לא שלם. מבחינה אובייקטיבית זה לא שלם. אז אם אובייקטיבית זה לא שלם, אז איך אני יכולה לחוות בזה שלמות? תבוא בשום דבר אחרי זה, אני לוקח את זה לשום דבר עוד. תסתכל. רגע, תסתכל, שנייה. יש מחשבה, חושבת. אוקיי. המחשבה בכל שנייה נמצאת על אישות אחרת. אוקיי. נגיד, אתה חושב שולחן, כיסא, בית, אהבה, אין אהבה. נכון. תמיד יש לך בראש מחשבות עכשיו. בכל מחשבה, מה אתה מרגיש? לפי מה שאתה חושב. נכון. אבל המחשבה אין שום דבר שכשאתה חושב עליו שיש בו שלמות. המחשבות שרצות לך בראש, אף אחת מהן אין בדבר מושלם. ואני אסביר לך משהו עוד יותר ברמה הלוגית. לא יכול להיות פה גם דבר מושלם. למה? כי מושלם יותר גדול מהמחשבה שלך. המושלם, הוא לא יכול להיכנס למחשבה שלך. גם אם היה משהו מושלם, אתה לא יכול לחשוב עליו בצורה מושלמת. כי הוא גדול מהמחשבה. כי אתה חושב על משהו. משהו מגודר. כדי לחשוב על משהו, כשאתה חושב על משהו, זה בעצם, אתה חושב על משהו שהוא לא. אז אתה לא יכול לחשוב על משהו מושלם בראש שלך. לכן אתה לעולם לא יכול לחוות שלמות. אני קראתי, שמעת על הספר? רגע, לפני כן. מה יפן תסבירי? למעשה את זה מין פרדוקס, אף פעם לא יכול לקראת פתרונות. זה לא פרדוקס. זה בעיה לא פרדוקסלית. זה בעיה, אין פה פרדוקס. טוב, אז תכף נגיע לשם. שמעת על הספר? שנייה. כן, תסבירי. תמיד נחווה חסרונות, מכיוון ששום דבר כל עוד לא קיים כאחד, כי כל זמן שאין רק אחד בעולם, אז תמיד יהיה לו חיסרון. וגם אם יש, את לא יכולה לחשוב עליו. ואני לא יכולה לחשוב עליו כי הוא גדול מתפיסתי. כי תפיסתי פירושו ביחס למשהו. כן. תפיסתי פירושו תפסתי, לתפוס זה חלק מי. כן, זה נפרדות ואחדות. נכון? נכון, משהו כזה, כן. אם תצליחי בשכל שלך לתפוס אין סוף, אני חושבת על אין סוף, יש לי מסוף, יש לי הכל. אז מה שהתקראתי פרדוקס והשלחתי את זה על ההגדרה שלך, זה לשאול האם יש נקודה שאני יכולה להסתכל על איך שהצגת את חלק ראשון, ולהגיד, עכשיו יש מלאות עבור. אין לך אפשרות. אין לי? נסביר, זה מה שניסיתי להסביר לך קודם, כי זה תמיד... תשתיף את זה בבקשה. הלו. יפה. טוב, אני מסביר עוד פעם, זה תמיד ביחס למשהו. כשאת רוצה משהו, עצם זה, אז לא אכפת לנו בכלל מהרצון. כשאת חושבת על משהו, ואת מבינה מהו, את בעצם חווה חוסר שלמות. כשאת יודעת שאת קיימת את חווה חוסר שלמות, כי את יודעת שיש משהו שהוא לא את. יפה. אז מה הפתרון? ומכאן ניתן את הפתרון בצורה קצרה. ולמה ניתן את הפתרון בצורה קצרה? כי הפתרון הוא מאוד ארוך ולא ייכנס. אז צריך לתת לו בצורה קצרה. ואחר כך נאריך בו ונפרד. הפתרון בצורה קצרה חוזר למשפט שנקרא להיות אלוהים שאתה שאלת אותו. מה הכוונה להיות אלוהים? הכוונה היא להחליף את המנגנון שיש לך בראש. אם אתה היית מצליח לחשוב על דבר והיפוכו בו זמנית, אז היית מצליח לחשוב על הדבר ועל ההפך שלו בו זמני. זה תפחרש. מה זה עוזר לך? ואז אתה יכול לחוות שלמות. למה? כי בכל דבר אתה יכול לחשוב עליו ועל ההפך שלו. אני חושב שלי קורה. רגע, שנייה, תחכה, תמתין. בן אדם, תמתין.